שלום וברוכים הבאים לעוד תוכנית במקום לשאלה. אלון שואל, כתוב בתורה לא תרצח. אז למה קיימים עונשי מוות בתורה? שאלה נפלאה, אלון. תודה רבה לך על השאלה הזאת. באמת, התורה מצווה אותנו לא תרצח, מצווה אותנו עוד הרבה דברים, לא לעבוד עבודה זרה, מצווה אותנו לא לאכול בשר וחלב. עוד הרבה דברים שהתורה אומרת לנו שזה אסור וזה מותר. אבל מתי שהתורה מצווה אותנו לפעמים על דברים שהם אסורים לנו, היא בהרבה פעמים מצווה את בית דין על אותם דברים בקום ועשה. לדוגמה, כתוב בתורה שאסור לעבוד עבודה זרה. מה זה לעבוד עבודה זרה? במעמד הר סיני, בדיבר השני, הקדוש ברוך הוא אמר, לא יהיה לך אלוקים אחרים על פניי, כי לא ראיתם כל תמונה או כל פסל וכו' וכו'. אז במילא אסור לעשות פסלים ואסור להשתחוות אליהם. אבל הקדוש ברוך הוא מצווה את משה רבנו ואת בית דינו להעמיד שני קרובים, זה שני פסלים, בדמות תינוק ותינוקת עם כנפיים, בתוך קודש הקודשים שהיה במשכן ושהיה אחר כך בבית המקדש. איך זה יכול להיות? הרי ציווית שלא לא להשתחוות לפסל ולא לעבוד שום פסל, כי לא ראיתם פסל וכל תמונה, ואנחנו עושים את זה בתוך קודש הקודשים? תשובה. על כל פסל וכל תמונה, הקדוש ברוך הוא לא ציווה אותנו. אבל על הקרובים, הוא כן ציווה. זאת אומרת, ההבדל בין האיסור של עבודה זרה לבין החיוב של להעמיד את הקרובים זה, בעבודה זרה הקדוש ברוך הוא לא ציווה אותנו לעבוד עבודה זרה, בקרובים הקדוש ברוך הוא כן ציווה אותנו. ואותו דבר, גם בדיוק לאותו עניין, בעניין עונשי המוות. הקדוש ברוך הוא ציווה אותנו לא לרצוח, אבל את בית דין הוא ציווה כן להרוג בן אדם מתי שהוא התחייב מיתה. אבל מה הסיבה הפנימית? למה באמת בני האדם מחויבים מיתה, ולמה התורה נתנה כל מיני עונשי מיתה כאלה ואחרים על אנשים שעברו עבירות כאלה ואחרות? תשובה. הרי ידוע שאדם בעולם הזה, אנחנו פועלים פה, ואנחנו יוצרים מציאות רוחנית, בין בעולם הבא, מציאות רוחנית שהיא חיצונית לנו, על ידי המעשים, הדיבורים, המחשבות שלנו, וגם אנחנו משפיעים באופן ישיר על הנפש שלנו. זאת אומרת, הנשמה שלנו נבנית, המהלך הרוחני, המבנה הרוחני, הגנטי הרוחני שלנו, נבנה על ידי מעשים, דיבורים ומחשבות שאנחנו פועלים בכל רגע ורגע. לפעמים, כשאנחנו עושים איזושהי עבירה כלשהי, נוצר כתם בנשמה שלנו, במהלך הרוחני שאנחנו בונים בעולם העליון ואצלנו פנימה. בשביל לנקות את אותו כתם, אומר הרמק, רבי משה קורדוברו, שיש שלושה אפשרויות איך לנקות את הכתם הזה. או על ידי תשובה, שבן אדם עושה תשובה בעולם הזה, היינו, הוא מתוודא על מה שהוא עשה, מתחרט ומקבל עצמו לעתיד שלא יעשה את זה יותר, זה מוחק ומנקה לו את אותו כתם, אלא אם כן, זה כתם של עבירה שהיא חמורה, כגון עבירות שיש בהם איסור מיתת בדין, או איסור סקילה וכדומה, אז, או קראת. בעבירות כאלה, התשובה תולה ויום הכיפורים מחפר. יום הכיפורים הוא גם תולה, סליחה, והאיסורים מחפרים. זה הדרך השנייה שאומר הרמק, שעל ידי איסורים בעולם הזה, זה גם כן מנקה ומטהר בעצם את הנשמה שלנו מהכתמים שעשינו, מהמעשים, הדיבורים והמחשבות שלנו. ויש מצב שבן אדם לא ניקב את הכתם שלו כאן, אז הוא מנקה את הכתם בעולם הרוחני שלו הוא מגיע. יש איזושהי מכבסה מסוימת שעוברים לפני שמגיעים לגן עדן לקבל את השכר על כל מה שעשינו כאן. אבל התיקון שמה, הטיהור שמה, הוא יותר חמור ויותר קשה מאשר התיקון בעולם הזה. אז לכן, אדם יעדיף לקבל קצת איסורים בעולם הזה, כנגד, חס ושלום, הניקוי שהוא יותר קשה בעולם הבא. כמובן, כל פעם שאנחנו מדברים על אנשים, אנחנו מדברים על אנשים, כי הקדוש ברוך הוא אין לו עניין להעניש וברת העולם בשביל להטיב לנו. כל המהלך של עונש בתורה זה אך ורק עניין של טיהור וניקוי. ברגע שאנחנו עשינו לכלוך, הקדוש ברוך הוא בא ועוזר לנו לנקות אותו על ידי אותם איסורים או על ידי החשבון שהוא עושה איתנו בעולם העליון. לכן, יש מקרים ומצבים שאדם עושה עבירה שיצר כתם כזה חמור, שאין מה לעשות, אם לא יכופר לכם האבון הזה, עד אתם מותון. אבל באיזה עבירה מביאה בן אדם למצב שבית דין הורגים אותו? אז הגמרא מסכת מכות אומרת ככה, שמתי שהאדם עובר עבירה, כגון, לדוגמה, אחד מהעבירות שיש עליהם מיתת בית דין, זה חילול שבת. הוא בא לחלל את השבת, עכשיו הוא בא להדיק את האור, הוא בא להדיק אש, ובאים אליו שני עדים, ואומרים לו, להדליק אש בשבת זה אסור. ולא רק שהם אומרים לו שלהדליק אש בשבת זה אסור, הם צריכים להגיד לו גם משום איזה מלאכה זה, הם צריכים להגיד לו זה משום מלאכת מבעיר. ואיפה זה כתוב בתורה? ומה העונש על זה? אם הם אומרים לו בטעות עונש אחר, הוא לא מתחייב מיתה. והוא צריך, אחרי שהם הודיעו לו מה העבירה, איפה זה כתובה בתורה, מה העונש עליה, וזה שזה אסור בעצם, צריכים למחות בו, הוא צריך תוך כדי דיבור למחאה שלהם בו, הוא צריך לעבור את העבירה, להגיד אף על פי כן ולעשות אותה. אם יש צד שהוא לא שמע את מה שהם אמרו לו, גם כן לא מתחייב מיתה. זאת אומרת, צריך להתחבר פה כל כך הרבה פרטים, הוא צריך להיות כזה רשע, שיעשה עד כדי כך להכעיס, ואז הוא מתחייב את מיתת בית הדין. ואמר רבי עקיבא, בית דין שהיו הורגים אחת ל-60 או ל-70 שנה,
היו נקראים בית דין קטלני. זאת אומרת שאנשים לא היו מתים בעיטת בית דין כמעט בכלל. ואף על פי כן, אומר רבי עקיבא, גם אותו אני הייתי מציל, גם אותו של 1-60-70 שנה שהיו בית דין הורגים, גם אותו אני הייתי יכול להציל, ללמד עליו איזושהי זכות, ואז עם אלה הוא היה נפטר במיטת בית הדין. אבל מדובר פה על מקרים מאוד מאוד קיצוניים שלא קיימים כמעט בדור שלנו בכלל. אף על פי שדיני בית דין בטלו, דיני שמיים לא בטלו, ואדם שמחויב סקילה, אז יש הרבה דרכים למקום, כן? יש נפילה ממקום גבוה או תאונות דרכים וכדומה, זה גם כן בא מצד מיטת בית דין. אבל ברגע שמדם יודע שזה מגיע בשביל לנקות אותו, לטהר אותו, לנקות את הקטם שהוא יצר לעצמו בסופו של דבר, בשביל שהוא יוכל להגיע נקי וטהור לעולם העליון, הוא מקבל את זה באהבה והוא מבין את הערך שיש בדבר. לעניין השאלה ששאלתם, איך הקדוש ברוך הוא מצווה דבר אחד, לא תרצח, מצד שני מצווה בית דין כן להרוג, כי זה שני דברים. פה הקדוש ברוך הוא ציווה לא תרצח, כיוון שאין פה שום תועלת ברצח. ברגע שהקדוש ברוך הוא ציווה על מיטת בית דין, זה כיוון שיש פה תועלת לאדם עצמו, וכמובן, אנחנו לא מחפשים סיבות. יש לנו פה עכשיו נתינת טעם, כי חז"ל גילו לנו את הטעם, אבל גם אם לא היה שום טעם, אלא נטו, דיבור של הקדוש ברוך הוא, פה הוא אמר אסור, פה הוא אמר מותר, זה כבר התשובה בפני עצמה, הבסיסית. אנחנו רק הסברנו גם את הטעם הפנימי. תודה רבה לך, אלון, על השאלה. השם יברך אותך, יישר כוח.